הדבר הראשון שאני רוצה לעשות כשאני מתחיל את התפקיד, זה לבקר בעוטף עזה. כן. סיפור קשה היה פה, סיפור זה פגיעה קשה מאוד. יש לנו תמונות, הם צילמו לנו תמונות. זה ישב לא גם M5 יזמה הסוכנות עם ראשי המועצות, עם הג'וינט, עם הפדרציות היהודיות, נחשב היום גולת הכותרת בכל מה שקשור לפעילות החוסן בעוטף עזה. אנחנו נמשיך בכל כלי אפשרי לסייע לעוטף עזה.